אני רציתי לבדוק איתך אם אפשר לעשות הנחה, כי 130 אחוז זה הרבה מאוד. בבקשה, אדוני, אני מתחננת. זה לאחותי באוקראינה. נשמע צבא. אני לא מבינה את הסיפור הזה של הערבות. מדינת ישראל יחסה. מדינה ששכחה מאיפה היא באה. אני רציתי לבקש ממך עזרה. לא, ואני משלמת לך על עזרה. רוצה שאני אשאר את אחרני. Thank you.